לא, זה הרי ברור. פתאום, כשהתגלה שמדיניות הימין של הממשלה היא כושלת, אז אין ימין ואין שמאל. אין ימין-שמאל. זה הזמן לעקור מתוכנו את השימוש במונחים האלה. השימוש הרווח במילים ימין-שמאל מפלג ומשסע. משניא אותנו זה על זה. עכשיו, בכלל, תסתכלו עליהם בעיניים. הם נראים לכם כמו אנשים שהקימו תנועת מחאה ומדם ליבם החליטו להגיד שהגיע הזמן שנפסיק את ההבדלים בינינו ואין ימין ואין שמאל. אין ימין-שמאל. זה כלי תעמולה שיווקי שמשרת בעלי אינטרס. לא, זה קמפיין שהוא נראה מהונדס לחלוטין, יכול להיות גם ששילמו לאנשים האלה, ואנחנו גם לא יודעים מי מממן את זה במיליונים. להפוך אותו ללא לגיטימי. כי אין ימין-שמאל. רק ביחד ננצח. ורק ביחד. נבנה כאן עתיד חדש, בטוח וטוב. לא יפרידו בינינו יותר. לא יפרידו בינינו יותר. לא יפרידו בינינו יותר. אין ימין-שמאל. עכשיו תבינו, זה כאילו הילד החננה בכיתה שכל היום חוטף מכות ויורדים עליו וכועסים עליו, פעם אחת ילך מכות עם הילד הבריון, ינצח אותו כנגד כל הסיכויים, ואז תיכנס המורה ותגיד ששניהם אשמים באותה מידה. לא רק שאין ימין שמאל, גם אין יותר ערבים, הם גם נעלמו מהסרטון הזה באורח פלא. אז הנה כמה תזכורות לכך שכן יש ימין ויש שמאל במדינת ישראל. הימין במדינת ישראל ראה בחמאס כנכס. הרשות הפלסטינית היא נטל, וחמאס הוא נכס. הוא ארגון טרור, אף אחד לא יכיר בו, אף אחד לא ייתן לו מעמד ב-ICC. ברגע שיש את ארגון חמאס ברצועת עזה, אף אחד בעולם לא לוחץ על מדינת ישראל להגיע להסדר שלו עם הפלסטינים. איזה פתרון נוח זה? ולכן נתניהו וכל השותפים שלו המציאו את מדיניות מכסחת הדשא. כל מי שיש לו דשא בבית יודע שמדי פעם אתם מקצצים את הדשא. אבל הסיבה שאתם מקצצים איתו היא לא כי אתם לא רוצים דשא, אלא בגלל שאתם רוצים דשא. אתם פשוט רוצים לטפח אותו, לדאוג לו. וזה בדיוק מה שקרה בכל המבצעים מאז עופרת יצוקה ועד עכשיו. קצת לקצץ את החמאס ולהשאיר את זה עד הפעם הבאה, אבל לא לחסל אותו, לא להוריד אותו. כי למישהו בממשלת ישראל היה מאוד מאוד נוח שיש ארגון טרור ברצועת עזה, וככה אפשר להמשיך להרחיב את ההתנחלויות ביהודה ושומרון. המדיניות הזו נכשלה. כן יש ימין ויש שמאל. הימין הסכים לשלם כל מחיר בשביל שהוא יוכל להרחיב את מפעל ההתנחלויות. אין דרך אחרת לשים את הדברים. הימין, נתניהו, סמוטריץ', בן גביר, כולם תחזקו את החמאס בתור הכלי, הנכס, שמסיר מישראל כל מחויבות לתהליך השלום. בצורה הזאת הם תכננו לקבור את פתרון שתי המדינות לשני עמים. יש ימין ויש שמאל. בימין יש אנשים שמוכנים להקריב את הכלכלה הישראלית בשביל שיקולים קואליציוניים, ולגרום לכך ולהסכים לזה באופן פעיל, שרבע מהילדים בכיתה א' לא ילמדו לימודי ליבה, בניגוד לכל ההמלצות של האוצר, של ה-OECD, או של כל שיקול רציונלי. יש ימין ויש שמאל. עד לפני חודשיים הייתה כאן ממשלה ימנית, שמה שהיא ביקשה לעשות זה לחוקק חוק שפותר את כל החרדים באופן רשמי מגיוס לצה"ל. זה כשיש לנו אויבים על הגדרות. בימים הקרובים יובא לאישור הכנסת חוק הגיוס החדש, שמעמיד במבחן את מערכת היחסים המורכבת שבין צה"ל לחברה הישראלית. מישהו היה יכול להעלות על דעתו להעלות כזה חוק היום? אז למה אתם אומרים שאין ימין ואין שמאל יותר? הרי יש ימין, ואנחנו גם יודעים מה הם רצו לקדם. הם אמרו את זה. יש ימין ויש שמאל. יש פה אנשים ימנים מאוד, בממשלה הימנית ביותר שהייתה כאן, שחשבו שביידן הוא בעייתי במקרה הטוב, פרעה במקרה הרע, או mind your own business במקרה הממוצע. אותו אחד שהוא החבר הכי טוב שלנו, שבא להגן על מדינת ישראל, לתמוך בה, שפך חיי הים של כסף, שלח לפה נוסעות מטוסים. האנשים הימנים האלה סיכנו את הברית האסטרטגית הכי חשובה שלנו. הם העדיפו להצטלם עם פוטין, ועם אנשים שמעוררים מלחמות בעולם והם אנטי-דמוקרטיים ואנטי-ליברליים. ומה שהממשלה הימנית רצתה לעשות זה לצרף אותנו למחנה העולמי של המדינות האנטי-ליברליות, ביחד עם ההפיכה המשטרית שהם כל כך תכננו להוציא לפועל. אם הם היו מצליחים, אנחנו היינו סופית מתנתקים מגוש המדינות המערביות, מהאיחוד האירופי, מארצות הברית, מקנדה, מאוסטרליה, מכל המדינות שתומכות בנו, הן היחידות שתומכות בנו ברגעים האלה. הימנים התבלבלו מי הידידים של מדינת ישראל, ואיפה ישראל נמצאת בסדר הדמוקרטי. אבל אל תשכחו, יש ימין ויש שמאל, גם בזמן מלחמה. זה לא אומר שזה צריך לפלג אותנו, אבל זה גם אומר שאנחנו לא חיים בדיקטטורה. במדינה דמוקרטית, הכוח שלה
הוא זה שיש דעות שונות. בגלל זה אנחנו יותר מצליחים מכל המדינות מסביבנו, דווקא בגלל שיש אצלנו דעות שונות. אז כן, יש ימין ויש שמאל. בואו לא נשכח את זה.